מיץ' בוי. שומע? מה אתה עושה פה? לך תכסף, זה מאץ' פוינט. אל תשאל, קיבלתי עוד מצוקה מהמשפחה של חמי, מסכנים, בפרדסיה, כולם יחד עלו לרשת עם כל המכשירים, ועכשיו הם תקועים ברשת עם כל המכשירים. השתגעת? אין לי ברירה, תבין, אני חייב להציל את חמי עם הכבל התת ימי, למה הוא עצבני אחי? עצבני. איזה פושות, אתה באמצע גביע דייביס, מדינה שלמה על הרגליים. איזה גביע דייביס? זה גביע דייביד, למקומות עבודה. נו, מה העניינים? טוב, איך אומרים? כשגולשים במקביל, לא סוחב אינטרנט רגיל. כך. מה אני אעשה עם זה עכשיו? שחק! במקביל! בזכות הכבל התת-ימי, לקוחות רשת הפאול NGN גולשים בביצועים מהטובים ביותר, גם בגלישה מכמה מכשירים במקביל. למבצע פתיחת שנה, חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.